דינה יקרה, מזל טוב ענק לרגל פעילותך בבר אילן מאז היווסדה, ואפילו לפני זה שמענו, לפני 70 שנה ב-1955. התחלת בבר אילן כעובדת חשובה ועבדת עד גיל הפרישה, ואז הצטרפת לחבר הנאמנים של בר אילן, והנאמנות שלך, שני התחומים הם סמל להרבה אנשים. ל-70 שנה יש משמעות מיוחדת ביהדות, ואתן רק כמה דוגמאות, אחרת הייתי מדבר שעתיים. על פי ההלכה, הסנהדרין, שזה הראש של העם היהודי, וקובע את הכל, מנה 70 איש. ועוד דבר, אם אנחנו רוצים להסתכל על גמישות במספר 70, 70 פנים בתורה, אומרים חז"ל. והכי חשוב, דינלה, ההיווצרות של עם ישראל התחיל מ-70 איש שירדו עם יעקב מצרימה, ומ-70 האיש האלה צמח עם ישראל. ולכן, דינלה היקרה, תמשיכי לצמוח יחד עם בר אילן, ותגיעי באמת לכל מיני מקומות חדשים שיעוררו את כולם בהערכה רבה, שמגיע לך. דינה, את הוספת נדבך רגשי לבר אילן. לכאורה ניתן לשאול, הרי האוניברסיטה בנויה על חוכמה מדעית, מה שייך נדבך רגשי? וזה התשובה נלמד משלמה המלך, שהיה החכם באדם, והוא ביקש מהקדוש ברוך הוא לב חכם. היינו, חוכמה לבד, בלי רגש מהלב, היא חסרה, ועל כן תרומתך דינלה מאוד חשובה לשלב את הרגש בתוך כל העשייה המחקרית ביחד. בר אילן היא הבית שלך, דינלה. בכל ההתפתחות שלה היית תמיד שמחה, ותמיד דיברנו וואו, וואו, וואו. ושלא עלינו קרו דברים לא טובים וקרו לפעמים, היא הייתה ממש עצובה כחלק ממשפחה. דינלה, אני רוצה להודות לך על כל שיחות הטלפון הרבות לפני כל חג. כל שיחה יש בה הרבה רגש, הרבה צחוקים והרבה ידידות. וכל שיחה כזאת נגמרת בהרגשה טובה בכניסה לכל חג. דינלה, ה-70 שנה הראשונות של בר אילן הם היסוד להמשך מוצלח. אני מאחל לך באוניברסיטת בר אילן המשך מוצלח ופורה, ואת דינלה תמשיכי להיות מי שאת, אל תשתני.